En el libro de la vida que en mis sueños he leído, nuestro amor que no se olvida estaba escrito en los mares y en el cielo y en las rocas de granito. Nuestro más ferviente anhelo estaba escrito. היי, מה הולך? וואי, על הפנים, חלמתי שאת הלסבית שנרצחת בסיפורה של שפחה. אין שום לסבית שנרצחת בסיפורה של שפחה. בטח שיש. פאק, אלמה, אני לא הפעלתי פנגו והאפליקציה לא עובדת לי בטלפון. מה הבעיה? תורידי אותו שוב. לא, נו, אבל היום עשיתי פיפי באוויר. כמו שאמרת לי, והפלא ופלא, הטלפון נפל לאסלה, ועכשיו הוא מסריח ואי אפשר לעשות איתו שום דבר. בסדר, שים את הטלפון באור ל3 שעות, אני אוריד לך את האפליקציה בינתיים, אני אשלם לך. לא, נראה לי קיבלתי כבר דוח, ויש לי איזה 3 דוחות במצפה ענבר. מה לזעתי במצפה ענבר? נו, את לא זוכרת שנסעתי להעלות מודעות לסרטן הפפילומה, באירוע הזה שמחו פרחי באך, ואז התמסטלתי מזה רצח, ולא יצאתי מהמיטה איזה שבוע? כן, וואי, לא הצלחת לזוז. כן, איזה מצחיק היה. פאק, לי, הזכרתי שלא הלכתי למכון, מה זה פעם אחרונה שהלכתי למכון? בסדר, יאללה, תחיה היום. לא, איזה, יש מיליון דברים לעשות. כמו מה בדיוק? אני הבאת על השילוב המושלם בין הגבינה לבריכית, זה שאני הבאת עליו כבר 2 את זוכרת? כאילו כל פעם או שהגבינה רכה מדי, או שהבריכית ספוגית כזאת, או פשוט מחבא אותי ברמות. ניסית ריקוטה? כן, מה, אני צ'יילד? אוקיי, ומה עוד את צריכה לעשות? אני צריכה גם למצוא תירוץ להבריז מהבייביסיטר הזה היום בערב. אחותך מתחתנת. אחותי. אוקיי, המשפחה שלך מאוקראינה מגיעה לארץ, ואת צריכה לנסוע לפתח תקווה לכבוד סבטלנה להרמת כוסית, שסיימה תואר שני בהנדסת תוכנה. לי, אני פשוט צריכה לצום לסבטלנה. כן, נו, סבטלנה ודנקה, אני זוכרת. וואי, האמת שזה מפנה לי זמן, אולי אני בעצם כן אלך למכון? אחותי, את לא מספיקה כבר לילה. פאק. נכון. בסדר, לא נורא, מחר. טוב, יאללה. אז מחר ב7:20 את מתקשרת? סבבה. ולי, תלכי לשם בשעה נורמלית. כן, כן, ברור. יאללה. יאללה, ביי. ביי. Fatalmente, felizmente, no se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. La,